שלום לכולם. יום הבחירות. אני זוכר שרק לפני שבועיים היו בחירות, אבל אני אסתדר עם זה. אבל באמת, כל יום אנחנו בבחירות. והבחירות האמיתיות הן שלנו. אז במה אנחנו בוחרים, זה הדבר שיהיה הכי חשוב, כי זה מה שיתרום לנו. הבחירות בחוץ, הם יסתדרו להם. אלה שמבטיחים, תמיד מבטיחים את אותו דבר. השאלה היא מה אנחנו עושים עם הבחירות שלנו. מה אנחנו בוחרים לחשוב? מה אנחנו בוחרים, איך אנחנו בוחרים להתנהג? מה אנחנו בוחרים לאכול? כל הבחירות שלנו, האמיתיות, שמביאות אותנו לבריאות שלנו, שמביאות אותנו לשמחה שלנו, שמביאות אותנו לאהבות שלנו, שמביאות אותנו ליכולות שלנו. כל הזמן אנחנו בבחירות, וזה לא פשוט. ואז אלה שעושים את הבחירות פעם בארבע שנים, פעם בארץ, כאן בארץ, זה כל כמה חודשים, אבל אנחנו בבחירות יומיומיות, בין מה ללבוש, לבין מה לאכול, וכל השאר. תקפידו לבחור תמיד את הכי טוב בשבילכם. אל תתפשרו. הבחירות ההם בחוץ, הם יתרחשו. חשוב יהיה גם לבחור שם. אבל תבחרו כל יום לכם, לבני משפחתכם וגם לעם שלנו. תודה שצפיתם.